על 3,000 שלך, הרי לך שישה. וכל דוקט, מי ששת אלפים דוקטים האלה נחלק פה לשישה, וכל שישית הפכה לדוקט, לא אקבל אותם. שיפרעו את השטר שלי. איך תקווה לרחמים ואין בך חמלה? איזה משפט אני ירא אם לא עשיתי רע? איזה? יש פה ביניכם עבדים רבים, כנויים בכסף, שאתם רודים בם כמו בחמורים או בפרדות או בכלבים אשר לכם. האם אומר לכם, שלחו אותם? תנו אותם לבנותיכם? למה יזיעו תחת המסע? מדוע לא תהיה להם מיטה רכה ויפיקו עונג מאותם מנעמים? תשיבו לי, הם עבדים שלנו. לכן אני משיב לכם, אותה ליטרת בשר שאני דורש ממנו כאן, עלתה לי כסף רב. לי, לי תהיה. אם תשיבו את פניי בוז לחוקי העיר, אין תוקף לחוקת ונציה. אני דורש משפט, ענו לי האם ינתן לי